לדעתי להיות ציוני זה קודם כל לתמוך ברעיון של מדינת ישראל בתור מדינה ליהודים. להיות יהודי טוב, ליישב את הארץ. להגן על הארץ שאתה בחול, להציג אותה בצורה חיובית. להיות מודע לדעת ולבקר את המדינה כשצריך. זה לאהוב את הארץ, לאהוב את המדינה. זה לגור בארץ ישראל. ציונים, אני יודע, זה יהודים, זה ציונים. אוהב את המדינה, לא רוצה לחלק שטחים. לשרת בצהל. זה גזענים האלה, לא? למה הם בחרו בשם הזה? כי כפי הנראה שיש איזושהי דילמה בקשר למה זו ציונות. זה לא המחנה הציוני, לא שלי בכל אופן. מה, זה משהו שנורא מחבר את כל אחד שהוא ישראלי להיות ציוני. לחשוב כל מיני מחשבות פופוליסטיות זה לא ציונות. הם רוצים להתיימר, לראות, לא מה שכולם אומרים עליהם, אנחנו לא שמאלנים שנגד המדינה או שעושים דברים נגד הארץ. זה משהו שלא בהכרח אתה צריך לעמוד מאחוריו, אבל אתה יכול להגיד אותו באיזו סיסמה מאוד טובה. לפנות לקהל יעד יותר רחב. הם מכרו באמת, לקחו את השם הזה כדי לנסות לגנוב את האנשים של בנט. גם קולות מהימין, גם קולות מהשמאל. ציונים זה לא רק יהודים, יכול להיות גם ציונים, יש ציונים דרוזים, יש ציונים נוצרים, יש כל מיני. נראה לך שהערבים יהפכו להיות ציונים. הם קוראים לעצמם ציונים בכדי להוציא את האזרחים הערבים כאילו, כביכול סוג ב'. בטוחה שהערבים נפגעים מזה, כי זה איכשהו יכול להיות שהם מתייחסים לזה בתור בידול. אני חושב שסתירה כתמידית בתוך מדינת ישראל. היכולת שלנו להכיל מיעוטים, להיות וההתנגשות בין המדינה היהודית לדמוקרטית, זה משהו שהוא בבסיס של המדינה, והוא קונפליקט תמידי, כאילו, שמלווה אותנו.